השעה היא 11:45, ואני רוצה לומר שלום עכשיו לפרופסור ורד אהרונסון. שלום, בוקר טוב. ממכללת אפקה להנדסה בתל אביב, ממייסדי מרכז אפקה לעיבוד שפה, ואני מבינה שאתם לא רק עוסקים בעיבוד שפה, אתם גם עוסקים באופן שבו אפשר להבין דברים משפה, או להבין דברים מהקול של האדם? נכון מאוד. למשל, מה אפשר להבין מקול של אדם? אז כיוון שמערכת הדיבור האנושית מופקת על ידי הרבה מאוד מערכות בגוף שמשתתפות בייצור של הקול, ממערכת הנשימה, האף, הפה, השיניים, שרירי הפנים, הגרון, מיתרי הקול, ריאות וכן הלאה, אז יש בתוך הדיבור שלנו אינפורמציה על תפקוד המערכות האלה. ואנחנו מפתחים טכנולוגיות שמחלצות את האינפורמציה על מערכות הגוף השונות, ובכך אנחנו מצליחים ליצור כלי אבחוני בעצם, או יותר נכון כלי עזר אבחוני, כמו בדיקה, שעוזר לרופא לאבחן את המחלה. מה אפשר לאבחן באמצעות קול? בואי ניתן רגע רשימה של דברים, מחלות, קשיים שאפשר לאבחן באמצעות קול. אז כמו אותה רשימה של המערכות שמניתי כרגע, כל המחלות, או רוב המחלות שמיוחסות למערכות האלה, לדוגמה, דברים שקשורים בנשימה, דברים שקשורים בשרירי הפנים, בגרון, בריאות, בלב, לפעמים אפילו במוח, שגם מייצר את הפקודות. פרקינסון, פרקינסון, אפשר, פרקינסון, אפשר להבחן באמצעות קול? כן, זה אחד באמת מהמחקרים המובילים שלנו, שאנחנו משתפים פעולה עם כמה בתי חולים, ובהחלט פרקינסון, כיוון שהיא מחלה מוטורית, פוגעת ישר בדברים מוטוריים שחלקם גם מייצרים דיבור, לדוגמה בטח הזה, לדוגמה שרירי הפנים, הלשון, השפתיים וכן הלאה. אבל את מדברת לא רק על מחלות, אנחנו... כן. את מדברת גם על מחלות נפשיות או קשיים נפשיים, למשל דיכאון, אפשר לאבחן דיכאון או להתחיל לאבחן דיכאון רק על סמך קול של אדם? בהחלט, ואם תחשבי על זה, מה עושים בעצם הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים? קודם כל הם מקשיבים, ומקשיבים לא רק לתוכן של הדיבור, שאגב גם אנחנו מקשיבים לו ממילא, אלא גם לצורה שבן אדם מדבר, והצורה הזאת היא אותם אלמנטים שאנחנו מחלצים מהדיבור, אנחנו רק עושים את זה בצורה אוטומטית, מנסים בעצם להבין מתוך הדיבור המופק מה קורה. מה, יש מכשיר שעושה את זה? גם שבדיכאון למשל, יש תוכנה שעושה את זה, כן, והיום אפילו יש כמה חברות בעולם שכבר הלכו צעד קדימה. אנחנו הרי מכון מחקר, אנחנו מייצרים טכנולוגיה, אבל יש כבר כמה חברות שגם כבר מתחילות להוציא מוצרים בתחום הזה, כי זה כל כך פשוט. אדם פשוט צריך רק לדבר אל הטלפון שלו לצורך העניין, להקליט את עצמו, ואז זה עוזר לפסיכיאטר או לפסיכולוג לנטר אותו, להבין אם יש לו שינוי במצב, האם התרופות עובדות או לא עובדות וכן הלאה. רק... לראות בכלל שיש דיכאון. כן, רק באמצעות הכל. את אומרת שלמשל גם מחלות לב ומחלות ריאות אפשר להבחן? איזה מחלות למשל? אז אנחנו כרגע פחות עוסקים בבעיות של ריאות, למרות שיש אנשים שעוסקים בזה. מה שאנחנו עובדים מאוד חזק זה על כל מיני בעיות של מיתרי הקול. לדוגמה, כל אדם שיש לו צרידות, מתי שהוא מגיע לאף אוזן וגרון, לוודא מה קורה איתו. זה יכול להיות סתם איזו התנפחות כתוצאה מצינון, ואז אומרים לך, תשתה תה ותישאר בבית, ואל תאמץ את הגרון. או חס וחלילה, זה יכול להיות גם גידול על מיתרי הקול, או כל מיני דברים באמצע, בין שני הקיצוניות האלה. והטכנולוגיה שאנחנו מפתחים, שוב מנסה או עוזרת לרופא, להבדיל בין הדברים האלה, ומייתרת לפעמים בדיקות לא נעימות, כמו החדרת כל מיני צינורות לתוך הגרון ומצלמות וציוד אחר שהוא לא נעים, גם יקר, גם לוקח זמן של הרופא, וכן הלאה. כל הטכנולוגיות האלה עברו אישור, הם עברו אישור של המוסדות הרפואיים בארץ ובעולם? כל הטכנולוגיות האלה, כל התחום הזה הוא בכלל תחום חדש יחסית ומאוד פורץ דרך. חלקים שונים של היכולות האלה כבר נמצאים בשלבי רגולציה, אבל זה כאמור אצל החברות שמשתמשות בהם לייצור של מוצר. אנחנו, המכון לעיבוד שפה באפקה הוא מכון מחקר, אנחנו מצביעים, מראים את הדרך, אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו מצביעים ומראים את הדרך קדימה, אנחנו מייצרים טכנולוגיות, אנחנו מראים התכנות, אבל אז באמת צריך חברה עם הרבה מאוד כסף ומשאבים לעשות רגולציה, לאסוף הרבה מאוד דאטה בשביל שהרגולציה תוכל לעבוד, הרבה ניסויים קליניים, הרבה מאוד דאטה, זה דברים שבאמת הם
מעבר למה שאנחנו אז אתם בעצם קוראים, אתם קוראים לציבור לעזור לכם, לסייע לכם במחקרים, באיזה אופן? בהחלט. אז שוב, גם אנחנו, הדבר שהכי חשוב למחקרים שלנו זה דאטה. ככל שיהיו לנו יותר הקלטות של אנשים מהמחלות השונות, משלבים שונים במחלות, זה לא רק ציבור החולים, זה גם המטופלים, זה גם ציבור הרופאים. וכבר יש לנו באמת התגייסות ועזרה מהרבה רופאים ובתי חולים שהיא מאוד מרגשת מצד אחד ומאוד מאוד עוזרת. אז ככל ששוב, יהיה לנו יותר דאטה, יהיה לנו יותר כוח. Data is power. לא ספק, דאטה, רק נזכיר שאנחנו מדברים על נתונים. אני רוצה ממש לשאול אותך לסיום, התחלת לומר קודם לכן, איך נשמע קול של אדם בדיכאון, או שיש חשש שהוא בדיכאון? אז קשה להגיד את זה בשתי מילים, אבל אפילו בדברים הכי פשוטים, בדרך כלל אדם שהוא בדיכאון ידבר יותר חלש, יותר בפיץ', יותר נמוך, יהיו יותר הפסקות, יותר היסוסים, ויש כמובן הרבה יותר מאפיינים, אבל זה הדבר... גם קשיים נפשיים ומחלות נפש נוספות אפשר לזהות באמצעות קול? אנחנו כרגע מתחילים מחקרים של כמה דברים, כמה מחלות כמו, אחרות, כמו, שוב, עם מחלקות לבריאות הנפש, כמו סכיזופרניה, כמו דליריום, פסיכוזה, שוב, כל הדברים האלה שאותם הרופאים המומחים מזהים על ידי הקשבה, אנחנו מנסים בעצם למחשב את הדבר הזה כדי לעזור להם, וגם לאפשר ליותר אנשים נגישות, לפחות אבחון ראשוני, כדי שיגידו להם, אוקיי, גש עכשיו לרופא, כי יש פה בעיה. פרופסור ורה דרנסון. אדם עצמו אפילו משפחתו. כן, פרופסור ורה דרנסון, מכללת אפקה להנדסה בתל אביב, מייסדי מרכז אפקה לאיבוד שפה, יושבת ראש כנס לטכנולוגיות איבוד דיבור ברפואה. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תמשיכו, תצליחו.